נתבונן במקור. כל רגע אנחנו מקבלים מהמקור. יש חלק מאיתנו שדבוק במקור כדי לקבל את מה שאנחנו מקבלים. אנחנו צריכים למצוא את החלק הזה בתוכנו. כמו שאם אנחנו נרצה להושיט את היד, אנחנו צריכים קודם למצוא את היד בתוכנו כדי להניע אותו. מי ששוכח את היד לא יודע להניע אותו. גם במקומות הפנימיים, איפה שאנחנו מקבלים חיים, אם אנחנו לא יודעים איך לגשת, אנחנו לא יכולים להרחיב את הכלי שמקבל. לכן אנחנו נתבונן במקור. איפה המקור? המקום איפה שהחיים יוצאים בלי צבע. כל הצבעים של החיים הם מקבלים אחרי שהם נכנסים לכלים שהם האיברים. לפני שהם נכנסו לכלים שהם האיברים, לא היה להם את הצבע הזה לכוח חיים. היה כוח חיים פשוט, שעדיין לא התלבש. לא קיבל עדיין את הפקודות שלו, מה הוא יעשה, איך הוא יצא לפועל, מה ירוויחו בגלל שהוא היה. את זה, את ההוראות האלה, הכוח חיים מקבל כאשר הוא נכנס לכל איבר, והאיבר ההוא יש לו תפקיד כדי להחזיק את החיים, ואז הכוח חיים מתפצל בכל איבר ואיבר, תהליך אחר שביחד ייצרו את החיים. אז אם אנחנו רוצים לחזור למקור, אנחנו רוצים לחפש את הכוח חיים כאשר אנחנו מפשיטים לו את הבגדים אחד אחד. כדי שנכיר אותו, אותו אנחנו אוהבים. אותו אנחנו רוצים לחזק ולעודד. אז אנחנו חוזרים מאיפה שיוצא, מאיפה שמגיע. מה מגיע? הגוף? לא, הגוף הוא כלי. מה מגיע? האור. איזה אור? האור שאיתו אנחנו רואים כאשר העיניים שלנו עצומות. האור של החיים בעצמם. האור של הכוח הנפשי שיודעת את עצמה. ואף אחד לא יכול לגשת לאור הזה. זה מקום נסתר שמשם הוא מאיר. משם הוא מאיר בדיבור, משם הוא מאיר במחשבה. אז לשם אנחנו חוזרים להיזכר שזה מי שאנחנו. מי אנחנו? מה שקורה במוח? מה שקורה בלב? לא, מעבר לזה. אנחנו הכוח חיים עוד לפני שהוא נכנס למוח ועוד לפני שהוא נכנס ללב. גם שם אנחנו אנחנו. לא רק גם שם אנחנו אנחנו, בעיקר שם אנחנו אנחנו. והמצב של היום הוא שרק שם אנחנו אנחנו. ברגע שהתלבשנו באיברים, שכחנו את עצמנו לגמרי. אז ננסה להתקרב לשם. אנחנו רוצים להתייחד עם הכוח הזה, לחזק אותו, לא שהאיברים יריבו אחד עם השני והכוח חיים נחלש. אלא שהכוח חיים זוכר את עצמו ומחזק את עצמו ולא מתבלבל בתהליכים של האיברים. זה קורה אחר כך. לא שם הוא צריך להיות מרוכז.
כל התנועות שבאים מבחוץ ושבאים מבפנים, תנועה, זאת אומרת, הכוח חיים כבר התלבש במשהו, לכן זה נראה כמו תנועה. אם הכוח חיים היה אותו דבר, בלי להתלבש בשינויים, אז הוא היה פשוט, לא היה משתנה. השינויים שאנחנו חווים, הקירוב, הריחוק מהכוח הזה שאנחנו מרגישים, זה רק בגלל שהוא מתלבש באיברים, ושם כבר יכולים לפגוע בו. שם יכולים להפחית את כוחו. אז אם אנחנו רוצים לקבל את המקסימום, אנחנו צריכים לגשת לפני, למקום הזה לפני, לפני שהוא יתלבש גם במוח, לפני שהוא יתלבש במחשבה של המוח. ושם אנחנו אנחנו, שם אנחנו באמת, שם לא שכחנו את עצמנו, שם הוא זוכר שאנחנו אנחנו ואנחנו יודעים שאנחנו אנחנו. ברגע שהתלבשנו במחשבה, בהרגשה, הוא טסנו רחוק. זה כבר לא הוא, זה לא מרגיש כמו, זה לא נראה כמו, זה משהו אחר, זה משהו זר. זו המשמעות של גלות. אם היינו אנחנו גם בתוך האיברים, לא היינו בגלות, היינו בגאולה. אבל אם האיברים לא מכירים אותנו, אם הכוח חיים כאשר מתפצל באיברים שוכח את עצמו, זו המשמעות של גלות. ואז האיברים רבים אחד עם השני. כל אחד מנסה לצעוק יותר בקול ולחטוף את תשומת לב של המוח. אם אנחנו זוכרים שאנחנו אנחנו, אנחנו חוזרים למקום בלב שהוא לפני הרגשות. זה המקום בלב איפה שמתחיל ניצוץ של חיים, איפה שהחיים החליטו שהם רוצים לחיות עוד לפני שהם החליטו על התנאים, למה וכמה ומתי ואיפה, אלא רצון פשוט. ככה, בלי תנאים, אני רוצה. אני רוצה כי זה מי שאני. זו המשמעות של להיות אני. אני רוצה להיות. ואז האיברים יחליטו, אתה רוצה להיות, אבל רק אם כך, ורק מתי שכך, ורק בצורה הזאת, ורק כל זה, זה בתוך האיברים. הרצון, כאשר הוא יוצא מהלב, עדיין אין לו את התנאים האלה. אם האיברים לא יודעים לרצות את הרצון הזה, הלב מתחיל להיחלש. כי זה, הרצון שלו נשאר, אבל עכשיו הוא נפגש עם כוח, עם אנרגיה של האיברים שדוחפים אותו חזרה. אתה רוצה, אנחנו לא פתוחים. וזה מחליש את הלב. אם האיברים אומרים, אתה רוצה, אבל אנחנו בטוח לא רוצים, אז הלב הולך, אז נגמר לו אפשרות להמשיך את הכוח שלו. אם האיברים אומרים, כל זמן שאתה רוצה, אנחנו רוצים, הלב מתחזק ומבריא, והדעת מתיישב. לכן הלב מפחד מהאיברים. הוא המלך שלהם, מה יש לו לפחד? יש לו לפחד, כי אם העם לא רוצה, אז גם המלך מפסיד את הכוח שלו. אם האיברים לא מתרצים, הלב מפסיד חיים. והלב הוא הכלי לקבל מהמקור. כל מה שהמקור רוצה להביא לנו, מי מקבל אותו ראשון? הלב. המוח עובד בשביל המקור. חוץ אם באו אנשים ושיקרו אלינו, ואז המוח עובד בשביל השקר. ואז הלב
לא יכול לקבל את מה שמגיע לו והוא נפגע. ואז המוח לא מקבל את הרצון מהלב והוא נפגע. ואז יש מריבה בין המוח והלב. המוח מייצג כאילו את המציאות, והלב מייצג את התגובה של הפרט. הלב לא יודע את המציאות, הוא רק יודע מה שהמוח מספר לו על המציאות. ולפי זה הוא מרגיש את המציאות. אם זה מרגיש לו טוב, או זה מרגיש לו לא טוב. הוא רק מגיב למה שהמוח אמר לו. זו המשמעות של מציאות, בכל המערכת שלך. מה המשמעות מציאות? מה שהמוח שלך החליט. לפי זה הגוף מגיב, לפי זה המחשבה מגיבה, לפי זה הלב מגיב. הכל נוסע איתך בציור שאתה מצייר. הכל מגיב כאילו אתה צודק. רק אחרי זה אתה תגלה כמה צדקת וכמה רחוק היית מאיפה שהמציאות באמת נמצא. כל זמן שאנחנו בתוך המוח, המוח מצייר את המציאות והלב מגיב כאילו זה מציאות. המוח צריך להתחנך איך מייצגים מציאות לפני הלב. אחרת הלב נפגע מכלום, לא היה כאן סיבה להיפגע. המוח פשוט צייר לא נכון. ובסוף אנחנו נגלה שכל פגיעה שהייתה בלב חוזרת איכשהו לבעיה כזאת, שהמוח צייר משהו לא נכון, ולכן הלב הסתבך. והלב היא כמו אישה בבית ששומרת על הבית ומגינה על הבית ונותנת מזון ועושה סדר, ומה שהיא רוצה יותר מהכל זה שהמוח יתרצה, שהיא תמצא חן בעיני המוח. זה יותר חשוב לה מכל מה שקורה בעולם, כי אם אין לה את המוח אין לה כלום. והמוח הוא חושב שהוא יוצא בחוץ להביא מזון ללב, ובעצם הוא מבזבז את האנרגיה שלה בחוץ, ואז הוא בא בטענות ללב, למה היא לא יכולה להיות נאמנה לו בכל מה שהוא רוצה לעשות, שהיא תהיה מאחוריו ותיתן לו גיבוי. כל מה שעולה בדמיונו הוא רוצה לבצע, ושהלב יהיה שם בשבילו ויחזיק אותו ויתן לו חיות ורצון וחשק. אבל המוח מקבל מידע מבחוץ, הוא לא יודע להבחין בין אמת לשקר. אז אם הוא לא קרוב לליבו, אפשר לרמות את המוח עד שכל החיים הוא חי באשליה. לא רק שהוא חי באשליה, כולם חיים באשליה. הוא חי באשליה שגרם לו לא להרגיש את החיים, ולכן הוא מסתבך עם המציאות ואפילו לא יודע. הוא לא יודע שהמציאות כועס עליו, כי הוא לא שומע שהלב שלו כועס עליו. הוא התנתק מהמכשיר שלו, שעל ידי זה הוא יכול לנווט, להיזהר מהמזיקים. מוח שמנותק מהלב, הוא בעצמו מזיק. איך הוא יכול לשמור מהמזיקים? הוא מזיק כי הוא לא מרגיש. הוא לא מרגיש, הוא לא יודע מה המציאות מרשה ומה המציאות לא מרשה. הוא לא מקשיב לאיברים שאחראים להגיד לו. ואז יש מריבה בין המוח והלב. מה שחי בתוך המוח הוא כמו זר בבית של הלב. והוא מכריח אותה לעשות דברים שהיא לא רוצה לעשות, ולהגיד דברים שהיא בעצמה כואב לה לשמוע. והמוח אונס אותה בלי רצונה, והיא עושה בשבילו ונפגעת. ואז כל הצינורות
של החיים שבאים מהמקור נסתמו. נסתמו במוח שהוא מייצג את המקור, ונסתמו בלב שהיא הכוח שיודעת לקבל את הכוח חיים. היא יודעת מה עושים עם זה. היא יודעת איך לייצר מזה חיות שנכנסים לתוך האיברים וכל אחד פועל את תפקידו. אז כאשר אנחנו רוצים להיזכר במקור, כאשר אנחנו רוצים לפנות מול העליונים, אנחנו צריכים קודם כל לאחד את הכוחות שבתוכנו. לחבר אישה עם בעלה. לייצר אהבה. אהבה מאפשר ייחוד. בלי אהבה אין ייחוד. אם משהו אחר מכריח כוחות להתייחד, וזה לא המהות שלהם, זה לא הטבע שלהם בעצמו שדורש את זה, זה לא ייחוד. מבחינה גשמית הם יכולים להתייחד, מבחינה רוחנית הם מפורדים. הרצון לא מיוחד ומיוחד. לאחד רצון זה רק אפשר דרך אהבה. רצונות שמתאחדים מיראה הם לא באמת אחד. וברגע שיתבטל הסיבה החיצונית, יתבטל הכוח שמייחד, ואז הם שוב בפירוד. הייחוד האמיתי זה רק דרך אהבה. אנחנו צריכים לייצר אהבה בין המוח שמייצג את המציאות והלב שמייצג את הפרט שאנחנו. המוח מייצג את הכלל והלב מייצג את הפרט, אבל זה רק כאשר המוח מכוון והלב מכוונת. אם הם במחלוקת, המוח מייצג את היצר הרע והלב זוגתו. שתיהם עכשיו במריבה עם המציאות. עושים נזק כל יום. כל רגע שהם במחלוקת, הם עושים נזק למציאות. הם מפרידים. האוויר פחות נקי. הרוח פחות רגוע. הרצון פחות זמין. לכן בזמן חורבן הבית, החיים זה סוג של מוות. רק כאשר יש בית המקדש, יש חיים. כי בית המקדש מייצג את המוח, את הכוח שמייצר, הכוח שיודע. ועם ישראל מייצג את הכוח של השכינה, את הכוח שמקבל. כאשר אין לנו בית המקדש, זאת אומרת שהלב איבד קשר עם המוח. ולכן הלב בגלות, הלב לא מרגיש טוב ואין לו למי לפנות כדי לשפר את מצבו, כי הוא מרגיש לפי מה שקורה בחוץ. המוח לא באמת סיפר לו את האמת לגבי המציאות ואיך הוא פועל. ואז הוא עובד לשקר הזה והוא מפסיד חיים, הוא מפסיד כוח, הוא מפסיד זמן. כי המוח משקר והלב משקיע. והאמת, שם נפגשים הבורא והנברא. באמת, שתיהם מלאים אהבה, מלאים שמחה. יש אחדות ורעות. יש רצון וחשק. ואז, כאשר זה קורה בתוכנו, יש התגלות השכינה.